שלום חברים, זה סיימון מניו יורק, והיום אני רוצה לתת סיכום קטן ל-20 המחזורים שהשבוע הזה הולכים להסתיים לנו. והחלטתי, כי אני כל כך אוהב את הכדורגל הישראלי, החלטתי כבר לפני שהמחזור ה-20 מסתיים, לתת סיכום קטן ולתת כמה טיפים מאוד מאוד חשובים לכדורגל הישראלי ולבוסים של הכדורגל הישראלי, שאני כל כך אוהב ומכבד אותם, שהם לוקחים את הכסף ואת הזמן ואת כל מה שיש להם ומשקיעים בקבוצות בכדורגל הישראלי. ואני מאוד מאוד מודה לכם, ובגלל זה אני התחלתי לעשות את הוידאוס האלה השנה הזאת, כדי לעזור לכם, כדי שבאמת תצליחו לבנות קבוצות מאוד מאוד טובות ברמה מאוד גבוהה, לחסוך הרבה מאוד כסף, להרוויח הרבה מאוד כסף, ולבנות קבוצות באמת באמת חכמות שיודעות מה הן עושות במגרש. אז יאללה, הטיפים הראשונים שאני רוצה לתת לכם, זה מאוד מאוד חשוב להבדיל בין מאמן טוב למאמן בינוני. זה דבר מאוד מאוד חשוב, ובכדורגל הישראלי לא יודעים לעשות את זה, לא יודעים מתי יש מאמן טוב ומתי יש מאמן לא טוב. ואצלי מגיל קטן, ככל שהמאמן היה יותר טוב, ככה מהר יכלתי לראות, אחרי 2 דקות, אחרי 5 דקות, יכלתי ישר לראות את העבודה, איך השחקנים עומדים במגרש, איך הם חושבים אינדיבידואלים, ואיך הם חושבים כקבוצה, ואיך הם מוסרים את הכדור, מתי הם מוסרים את הכדור, ודברים כאלה. זה ההבדל בין קבוצה טובה לקבוצה בינונית. וקבוצה טובה גם בסופו של דבר, גם ההגנה שלה תהיה טובה, גם הקישור יהיה טוב, וגם ההתקפה בסופו של דבר יהיו טובים, והקבוצה הזאת לטווח הארוך תגיע לתוצאות מאוד מאוד גבוהות, ותעשה בית ספר לכדורגל לכל הליגה הישראלית. ואני כל הזמן אוהב לדבר לטווח הארוך, למרות שבכדורגל הישראלי אוהבים תמיד לראות היום, לא מחר, לא אתמול, היום רוצים את התוצאות, וזו טעות מאוד מאוד גדולה. אז כשמביאים כבר את המאמן המצוין הזה שאני מדבר איתכם עליו, ואני אתן לכם גם דוגמאות, מאוד מאוד חשוב להביא, איך שאמרתי, גם מאמן מצוין וגם צוות, לדעת לבחור צוות נכון. ולמאמן הזה חייב שיהיה לו ראש פתוח, open mind. להרבה מאוד מאמנים בארץ יש בעיה מאוד מאוד גדולה, שהם חושבים שהם יודעים הכל וזאת הדרך, ואנחנו הולכים והם נכשלים מקבוצה לקבוצה, מקבוצה לקבוצה. וברגע שהם יבינו שהבעיה גם אצלהם, אז הכדורגל הישראלי יתחיל להתפתח ברמות גבוהות, וגם הקריירה של המאמנים האלה תתחיל להיות מאוד מאוד טובה. אפילו מאמן הכי טוב בעולם, פפ גרדיולה, אמר שהוא כל הזמן רוצה ללמוד, כל הזמן הוא לומד, והוא שומע דברים, והוא לומד דברים איך לשפר גם את השחקנים כאינדיבידואלים וגם את הקבוצה שלו. בגלל זה ככה הוא מצליח. נכון, יש לו unlimited resources, אבל זה, הוא גם יכול להצליח בקבוצות יותר קטנות, כמו לדוגמה עוזר מאמן שלו באייקס, גם מאוד מאוד מצליח יפה. אז בוא נמשיך הלאה. אחר כך גם מאוד מאוד חשוב בכדורגל הישראלי, זה כשהקבוצה וכולם סובלניים שם בקבוצה הזאת, הם יכולים לחכות להזדמנויות מאוד מאוד טובות. בכדורגל הישראלי, איך שאמרתי, אין סבלנות, ואחרי חצי שנה, אחרי שנה, משחררים שחקנים, הרבה מאוד שחקנים, והרבה מהשחקנים האלה הם טובים מאוד. פשוט צריך שיהיה להם מאמן נכון, וצריכה להיות סבלנות, ויש הרבה מאוד דוגמאות ששחקנים שלא הצליחו בכדורגל הישראלי נהיו שחקנים מאוד מאוד טובים באירופה או בקבוצות אחרות. וזה מי שידע לראות את זה ולנצל את ההזדמנויות האלה. ברור שלפעמים צריך גם לבחור שחקנים טובים ולהביא קצת בכסף טוב להשקיע, אבל יש הרבה הרבה שחקנים טובים שפשוט סתם, כמו לדוגמה עם אלישה לוי, 7 שחקנים עזבו את הפועל כפר סבא,
אתם חושבים שאלישע לוי יביא 7 שחקנים ב-10 רמות יותר גבוהה מאשר מאשר הלכו? אני בטוח ב-100% שלא, ואתם תראו את זה בהמשך, וגם יצחק שום יראה את זה בהמשך. אבל בוא נמשיך הלאה, גם לקבוצה צריכים להיות מטרות. צריך להיות רשום על הלוח כל הזמן שיהיה לוח נפרד, מטרות יומיות, מטרות שבועיות, מטרות לחודש, לשנה, לשנתיים, לשלוש. גם ככה הזמן עובר, אז עדיף שהזמן הזה יעבור בצורה הכי טובה שיש, ולא סתם לבזבז את הזמן, שזה גם הרבה מאוד בכדורגל הישראלי עושים ככה, וזה טעויות מאוד מאוד גדולות. וכשגם עובדים עם השחקנים עם הראש, וגם עובדים עם השחקנים עם הרגליים, ועם הקבוצה עצמה עובדת, בסופו של דבר אפשר להגיע להישגים מאוד גבוהים. ואיך שאמרתי, לבסוף הטיפ האחרון צריכה להיות המון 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 סבלנות. ואיך שאמרתי, לפחות צריך לתת למאמנים הטובים שנה אחת, ושנה הבאה כבר הם יניבו את הפירות. לפעמים זה כן קורה שבשנה הראשונה גם מניבים את הפירות, אבל כדי שבאמת על מה שאני מדבר, לפחות צריכה להיות שנה, אפילו יותר, אבל גם אחרי שנה אפשר לראות תוצאות מאוד טובות. אז יאללה, בואו נתחיל עם מכבי תל אביב. איך שאמרתי בתחילת השנה על איביץ' שהוא מאמן לא מספיק טוב, ואחר כך הגיע ון לבן, ואמרתי זה אחד המאמנים הכי טובים שאי פעם נחתו בכדורגל הישראלי. ובמכבי תל אביב, איך שראיתם, לא הקשיבו, בזבזו הרבה כסף על דניס. דניס הרס קצת את הקבוצה, אבל הוא עדיין היה מאמן בסדר, כי מאמן שמביא קבוצה לליגה האירופית זה כבר מאמן בסדר גמור. אבל אחר כך הם הבינו שהם עשו טעות והחזירו את ון לבן. עוד פעם, אי אפשר לעשות הוקוס פוקוס בכדורגל, אבל אם יתנו לבן לבן מספיק זמן, הוא גם השנה יכול לעשות דברים מאוד מאוד יפים, אבל בשנה הבאה, אם הוא ימשיך, צריך להתפלל ולהחתים אותו לחוזה ארוך טווח, ולתת לו הרבה מאוד כסף, כי הוא יוכל לעשות עם מכבי תל אביב קבוצה שלא הייתה כזאת בכדורגל הישראלי. וזה מה שצריך לחכות ולראות, ואני גם מאמין שגם נגד שחטר דונייצק הוא ייתן ביג פייט. ברור שצריך גם מזל קצת בכדורגל, וגם צריך להתפלל שלא יהיה כל כך קר באוקראינה. אז יאללה, בואו נמשיך הלאה. מכבי חיפה, חברים. מכבי חיפה, איך שאמרתי לכם, יש לה את הסגל הכי טוב בארץ. פלוס מכבי תל אביב מאוד מאוד עייפה מאירופה. קבוצה ישראלית לא רגילה לדברים כאלה. גם הפועל באר שבע מאוד עייפה. גם לא רגילה לדברים כאלה. מכבי חיפה יש לה את ההזדמנות הכי טובה השנה הזאת, בגלל שהיא לא משחקת גם באירופה, ועם סגל הכי טוב פשוט לרוץ לאליפות. אבל בגלל שיש לה מאמן בינוני, היא עושה הרבה מאוד טעויות, והכדורגל שלה לא שוטף כמו שזה היה אצל מרקו בלבול. עכשיו, נמשיך הלאה עם הפועל באר שבע. גם הפועל באר שבע עשו טעות, גם אלונה ברקת וגם יוסי אבוקסיס. יוסי אבוקסיס, תמיד אמרתי לו, זה טוב לא לשחק עם 3 בהגנה, והוא הגיע להפועל באר שבע, צריך קצת לראות כדורגל. ובעונה הראשונה שלו, כשהוא התחיל להיות מאמן כדורגל בבני יהודה, הוא לקח מקום שלישי נראה לי, והקבוצה שלו שיחקה כדורגל פשוט טוב, הרבה יותר טוב ממה שהוא משחק היום, ועם השנים הוא פשוט נהיה יותר ויותר הגנתי. ומאז הוא לא מצליח להגיע להישגים כמו שהוא הגיע בשנה הראשונה, והכדורגל גם היה לא רע בכלל. אז מה שאני מציע לאבוקסיס זה פשוט, אם אתה רוצה יום אחד להיות אחד המאמנים הכי טובים בארץ, זה להתחיל ללמוד. יש לנו השנה כל כך הרבה מאמנים טובים בכדורגל הישראלי, גם ההולנדים, גם וילי רוטנשטיין. אפשר גם מהם קצת ללמוד איך להעמיד את השחקנים נכון ואיך להניע יותר את הכדור, יותר טוב את הכדור. ואם אבוקסיס יעשה את זה, הוא יוכל באמת, יש לו את הפוטנציאל הזה להפוך למאמן הכי טוב בארץ, המאמן הישראלי. ובבר שבע אני מאוד מאוד מקווה שהם יחתימו, אם זה ישראלי, שזה יהיה מרקו בלבול, כי הוא יוכל באמת לעשות דברים מאוד יפים. מרקו בלבול זה מאמן שיש לו ראש פתוח, open mind, הוא כל הזמן לומד והוא משתפר. ואם זה מאמן זר,
אז זה אנדי הרצוג. אם אנדי הרצוג יצליח להגיע להפועל באר שבע, הפועל באר שבע תתמודד חזק מאוד עם מכבי תל אביב בשנים הבאות לאליפות ולגביע המדינה וגם באירופה. אם אנדי הרצוג יבוא, כי זה אחד המאמנים היותר טובים שנחתו אי פעם בכדורגל הישראלי, כמו וילי רוטנשטיין, כמו ון לבן וכמו המאמן של מכבי נתניה. עכשיו אני רוצה לדבר על מכבי נתניה. איך שאמרתי בתחילת השנה, מכבי נתניה תשחק את הכדורגל אחד היפים בארץ, כי ון לבן עזב ואדוניס התחיל לאמן, וזה מה שאמרתי, ואמרתי אבל צריך הרבה מאוד דברים קטנים שגם יתחברו מהר, ואז באמת נראה את מכבי נתניה טובה. ואני מאמין שכבר מהמחזור ה-19 מכבי נתניה התחילה להבין שצריך גם לשחק הגנתי יותר טוב, גם, וככה זה גם היא מתחילה לשחק יותר ויותר טוב ולצבור גם נקודות, כי היא הייתה משחקת מאוד מאוד התקפי, והקבוצות הישראליות היו עושות לה מתפרצות ומנצחות אותה. ועכשיו המאמן הזה למד קצת, כי הוא כל הזמן לומד, הוא מאמן מאוד מאוד חכם, שאני לא יודע אם אי פעם יהיה לנו תקופה כזאת שהנחתו כל כך הרבה מאמנים טובים בליגה הישראלית. ואם הוא יאמן שנה את נתניה ושנה הבאה הוא ימשיך, נתניה תהיה אחד הקבוצות הכי טובות בארץ, תתמודד עם מכבי תל אביב גם לאליפות. עכשיו גם ביתר ירושלים. ביתר ירושלים עדיין מנסה לעשות הרבה מאוד דברים יותר יפים ממה שהיו לשנה שעברה, כי שנה שעברה לא היה כלום. ואפילו שקבוצה לוקחת שנה אחת מקום שלישי, אבל אם אין לה דרך, שנה אחרי זה יכולה להיות בתחתית. וזה בדיוק מה שקורה בביתר. אי אפשר לדעת מה היה קורה אם היה רוני לוי. וגם הקבוצה נחלשה מאוד מהעונה שעברה, וגם יש יותר מדי בעיות. ואיך שאמרתי, דראפיץ' וברדה מאמנים מאוד מאוד טובים, אבל הם צריכים להתחיל לשחק בזהירות, לאט לאט, לא לעשות את הטעות שהם עשו שנה שעברה עם מכבי נתניה. אבל מה, הם לא הקשיבו והם עשו בדיוק את אותה הטעות. אבל אני יודע ב-100% שאם יתנו לדראפיץ' וברדה להמשיך, בסופו של דבר תהיה לביתר קבוצה מאוד מאוד טובה. אבל אם רוצים בביתר להגיע להישגים גבוהים באירופה ולהתמודד עם מכבי תל אביב, הם צריכים להביא מאמן כמו אנדי הרצוג, כמו ון לבן, מאמן ברמה מאוד מאוד גבוהה, אם הם רוצים את זה. יאללה, עכשיו מם סמך אשדוד. גם על מם סמך אשדוד אמרתי שכבר כמה שנים עושים שם עבודה מאוד מאוד טובה, אבל הם צריכים שיהיה להם מאמן קבוע. יש להם רן בן שמעון, שהוא גם אמרתי יכול להיות עם משה אוחיון ביחד, שמבין כדורגל ברמה מאוד גבוהה, ביחד יכולים לבנות קבוצה מדהימה. ואמרתי, זה גם מתחיל להזכיר לי מה שרן בן שמעון עשה בקריית שמונה, את האליפות הראשונה. ואני בטוח שאם גם רן בן שמעון יישאר לעוד שנה באשדוד, הם גם יעשו שם קבוצה מדהימה, איך שאמרתי את זה מתחילת לפני שהעונה עוד התחילה. עכשיו נעבור למכבי פתח תקווה, שזאת הקבוצה באמת שהצליחה להפתיע אותי, כי יש 14 קבוצות, מתוך ה-14 קבוצות יש 10 קבוצות שהן פחות או יותר באותה רמה, ואין הבדלים גדולים בין הקבוצות. ולמכבי פתח תקווה משקיעים שם מהילדים ועד הבוגרים, הביאו מאמן גם שנותנים לו אמונה בעיניים סגורות ויכולים להחתים אותו גם ל-100 שנה שם, והוא מרגיש טוב בקבוצה הזאת, והוא גם מאמן של קבוצות קטנות, הוא יכול להשתפר, איך שאמרתי, ולהיות מאמן טוב, וזה הכל תלוי בו. ובאמת מכבי פתח תקווה עושה עונה מאוד מאוד טובה, אבל אם קבוצות ילמדו לשחק נגד מכבי פתח תקווה מאוד צפוף, מאוד הגנתי, ולצאת למתפרצות, מכבי פתח תקווה תתחיל להפסיד משחקים ולאבד את הביטחון שלה. עכשיו בוא נדבר גם על הפועל תל אביב. הפועל תל אביב עשו משהו מדהים. אתמול שהסתכלתי את המשחק, ראיתי את ניר קלינגר, ואני חייב להגיד לו כל הכבוד לך ניר קלינגר. אני לא האמנתי שזה יכול לקרות, כי זה כמעט ולא קורה בכדורגל הישראלי. זה קרה למרקו בלבול, זה קרה לדראפיץ' וברדה, ועכשיו זה קורה לניר קלינגר, שהוא הבין שהוא גם חייב להשתפר. זאת לא רק הקבוצה ולא רק השחקנים אשמים,
הוא גם, אם הוא רוצה להצליח ושהקריירה שלו תהיה יפה ומאוד מאוד טובה, הוא גם צריך להשתפר. ואני יכול לזהות את זה תוך שתי דקות. ואתמול היה משחק של הפועל תל אביב נגד חדרה, וראיתי מהפועל תל אביב קבוצה, קבוצה באמת שמשחקת כדורגל אירופאי, כמו מכבי תל אביב, מאוד מאוד דומה. ואם ניר קלינגר ימשיך ללמוד ולהשתפר, הפועל תל אביב, אם יהיו חכמים גם בהפועל תל אביב, ועכשיו צריך להשאיר את ניר קלינגר, מה שאמרתי בתחילת העונה שלא צריך להשאיר. עכשיו אני אומר, אם ניר קלינגר ימשיך לשחק ככה, צריך להשאיר אותו בהפועל תל אביב, והשנה הזאת הוא כן יישאר בליגה, הוא ישאיר את הפועל תל אביב בליגה, אולי גם יעשה משהו יפה בגבי המדינה. ושנה הבאה, הקבוצה הזאת תגיע לפלייאוף העליון בסטייל, אבל ניר קלינגר חייב להמשיך להאמין בשיטה שהוא התחיל, חייב להמשיך ללמוד. יאללה, עכשיו בני יהודה. גם על בני יהודה אמרתי, עשו דבר סוף סוף ענק, שהחזירו את יוסי אבוקסיס. אני לא יודע אם זה כל כך טוב ליוסי אבוקסיס, אבל זה מצוין לבני יהודה. ואבוקסיס, זאת ההזדמנות שלו, גם כשהוא ישיר את בני יהודה בליגה, אני מאוד מאוד מקווה שהוא יעשה את זה. הוא צריך גם להתחיל לשחק בבני יהודה משחק טוב, משחק יפה. זה לא חייב להיות 90 דקות, אבל לפחות רבע שעה, 20 דקות, הוא חייב לעשות את זה. וככה הוא יוכל אחרי זה לאמן גם קבוצות גדולות, ואולי הקבוצה הבאה הזאת תהיה מכבי חיפה. ככה שזה מאוד מאוד טוב לאבוקסיס להתחיל לעשות את זה. ושלוש בלמים זה לא תמיד טוב. כמו שהרבה מאוד קבוצות עושות, צריך לשחק עם שלושה קשרים, כי זה מה שלמדת גם מאלי גוטמן. וזה גם ככה התחלת את הקריירה שלך. לפעמים כן זה בסדר לעשות שלוש בלמים, אבל חייב לחזור לשלושת הקשרים. וזאת גם הייתה הבעיה בבר שבע. אז יאללה, בואו נמשיך הלאה. הפועל חיפה. הפועל חיפה, איך שאמרתי, יש שם סגל מאוד מאוד טוב. היה גם סגל טוב לפני זה. עכשיו יש סגל מצוין. אם מאמן נכון, אם עבודה של דברים קטנים נכונה, הפועל חיפה יכולה להתמודד איזי, בסטייל, מול ארבע הקבוצות הגדולות בארץ. היא לא פחות טובה מאשדוד. היא לא פחות טובה ממכבי פתח תקווה, אפילו יותר טובה הייתי אומר, מבחינת סגל השחקנים, וגם יותר טובה אפילו ממכבי נתניה, מבחינת סגל השחקנים שלה. אבל יש לה מאמן בינוני, וככל שהקבוצות האלה ימשיכו להתקדם, בסופו של דבר יהיו הבדלים גדולים בין הפועל חיפה לקבוצות האלה שאמרתי. ועכשיו בני סכנין, גם בני סכנין, האמנתי שניסו אביטן יתחיל להזיז את הדברים יותר מהר, אבל אתם רואים שלבנות קבוצת כדורגל זה לא פשוט, זה לוקח זמן, איך שאמרתי, לפחות שנה, ובני סכנין עם ניסו אביטן, שהוא אחד המאמנים הכי טובים בארץ, הוא חייב גם קצת להיפתח. יש לו שלושה בלמים לא רעים בכלל. עכשיו גם מגיע בלם הרביעי, אפילו חמש בלמים לא רעים יש לו. אבל יש לו קשרים מצוינים, וחבל לבזבז בלם לא רע, במקום קשר מצוין. יש לו כל כך הרבה, גם גנאים, גם בירם קיאל, וגם עטה ג'אבר, וגם הקשר ההתקפי הזר, וגם אסלבנג יתחיל להשתפר לאט לאט, צריך לתת לו עוד קצת זמן, והוא ישתפר אני מאמין, וגם הוא לאט לאט מחזק את הקבוצה, והוא צריך פשוט להאמין בעצמו ובקבוצה, ולאט לאט עם סבלנות, גם ניסו אביטן יסג דברים מאוד מאוד טובים בשנה הבאה בבני סכנין, אפילו גם השנה הזאת הוא עדיין יכול לעשות דברים טובים. עכשיו הפועל כפר סבא, יצחק שום, שהוא אמור לעשות בית ספר לכדורגל לכל הליגה, כי הוא בוס שהיה גם שחקן, גם מאמן, עושה הרבה מאוד טעויות. הוא מחליף מאמן שהוא בינוני פלוס למאמן בינוני. ואלישה לוי עכשיו איבד לו הרבה מאוד כסף. שבע שחקנים עזבו, עכשיו מביאים שחקנים חדשים. ואתם חושבים שההבדלים היו כל כך גדולים? לא. ואני מאוד מקווה שפוצ'יבו, שהוא שחרר אותו, ואולי עוד כמה שחקנים בסוף, אם מישהו ידע לראות את זה ולעבוד עם השחקנים האלה, בסוף אני רוצה שירשמו באחד מהאתרים
שהשחקנים שאלישע לוי שחרר נהיו שחקנים מאוד מאוד טובים, וזה טעות שאלישע לוי עושה כל הזמן, והרבה מאוד מאמנים ישראלים עושים כל הזמן את הטעויות האלה. עכשיו נעבור לקריית שמונה. איך שאמרתי, גם קריית שמונה קבוצה בינונית שיכולה להיות דה גם למטה גם למטה, אבל בסופו של דבר היא תהיה למטה כמו כפר סבא, כמו הפועל חדרה. עכשיו הגיע מאמן שהוא הרבה יותר הגנתי, והוא גם קצת השתפר מאז שראיתי אותו בפעם האחרונה בליגת הבורסה לניירות ערך. וסוף סוף, איך שאמרתי, שרון מימר הוא מאמן לא מספיק טוב, ועכשיו הגיע מאמן טיפה יותר טוב, אז רואים תוצאות, אבל עדיין זה לא ניסו אביטן ועדיין זה לא אורי גוטמן. ועכשיו, אחרי כל הדברים האלה שאמרתי, אם יהיו ארבע קבוצות בליגה הישראלית שישחקו כל שנה באירופה, בבתים של אירופה לפחות, כי הקבוצות שלנו יכולות לעשות את זה, וגם נקדם את הכדורגל הישראלי במאמנים מאוד מאוד טובים, בסופו של דבר גם הליגה שלנו תשתפר ברמות מאוד מאוד גבוהות, וגם נבחרת ישראל, שאנחנו לא מספיק טובים, נוכל להיות ממש ממש טובים, כי יש לנו אחד המאמנים הכי טובים באירופה, וילי רוטנשטיין. וככה גם השנה הזאת נצליח לעשות דברים יפים כולם ביחד. כי אי אפשר, כשדבר אחד לא עובד ודבר אחד עובד, מאוד מאוד קשה להצליח. זה כמו בזוגיות, שאם יש בעל ואישה שעובדים ביחד לכיוון המטרה, אז הדברים יכולים להצליח. ואם הבעל הולך קדימה והאישה הולכת אחורה, אז אי אפשר להצליח בחיים האלה, חברים. וככה זה הכל בחיים וגם הכדורגל. ואני אוהב אתכם ואני מאחל לכם בהצלחה, ואני מאוד מאוד רוצה שהכדורגל הישראלי יצליח ברמות מאוד מאוד גבוהות. יאללה חברים, אוהב אתכם, ביי.